עכשיו אנחנו ברחוב יעל רום מול הכניסה לפארק. כפי שאתם רואים יש פה נהר שזורם, אנחנו עכשיו נלך ונראה מאיפה הוא מגיע. יש פה אפילו מפל קטן יפה. אלמנט חדש בפארק הסביונים, יש לנו נחל שזורם דרך הצמחייה, מאוד מאוד יפה. חוץ מזה הוא גם זורם דרך אזור הסככות ומציף אותה, משקה את כל הבלטות פה, שיהיו יפות ורטובות. לראות את הזרימה לאורך הגינה. וכאן אנחנו מגיעים למקור של כל המעיין השופע הזה. השטיפה של הבריכה של הפארק. כאשר המים נשפכים סתם על הדשא. שעה 1:22, המים נסגרו סוף סוף.